אנחנו נרשמים, בואו נתחיל chess, chess.com. בדרך כלל גם הגוגל ישלים לנו, אז תיכנסו לזה, זה באמת האתר הכי נחשב לשחמט, אין שאלה בכלל. בואו נעבור לעברית, אני לוחץ כאן כדי לעבור לעברית, אם יש לכם את האפשרות, תלחצו שיהיה לכם יותר נוח, אם אין, אפשר לעבוד גם באנגלית, אין בעיה. אנחנו לוחצים על מי שיש לו חשבון גוגל יכול להתחבר עם חשבון גוגל, בואו ננסה להירשם סתם עם האימייל שיש לנו מסיסמה לכל תלמיד, כל אחד עם האימייל שלו, ועם סיסמה שהוא בוחר לעצמו. בסדר? בואו נרשם, אני אתחיל בטירון, אני כותב לי דואר אלקטרוני, אני כותב לי את אחד האימיילים שלי שפתחתי לי, וואטס, וואטסאפ 506 סבבה שטרודל gmail.com. סיסמה, תבחרו לכם סיסמה עם איזה כל מיני דברים שאתם יכולים לזכור, שיהיה לכם נוח. לי יש סיסמה קבועה. אתם יכולים גם לבחור סיסמה חזקה אם יש לכם חשבון גוגל, אבל בואו נראה אם זה מספיק. תעשו לפי ההוראות, 8 תווים, אות גדולה 1 באנגלית ומספר 1. אז בואו נעשה אות גדולה ומספר 1. אוקיי. והנה הצלחנו. שם משתמש, אני ארשום לי מאסטר, זה צריך להיות באנגלית, מאוד מאוד ברור. אני אכתוב לי שם משתמש, חייב להיות באנגלית, תבחרו לכם שם מעניין באנגלית. אני אבחר בריזר וטוויזר, מה אכפת לי? לא צריך את זה, זה יביא לכם פרסומות, לא ללחוץ על זה. המשך, אתם רואים הוא מאשר לי גם את השם הזה, זה שם שאין אותו. בואו נשמור גם את הסיסמה, תבחרו את זה. אני כמובן אוהב את העץ, זה הלוח שחמט שנעשה, זה מה שמקובל. אתם יכולים להתחבר עם חברים מהפייסבוק, אפשר גם אחר כך, זה לא חובה. זה כמובן בתשלום, אנחנו אומרים לו לא, תודה רבה. אפשר לקבל התראות, בסדר, נגווי חבר משחק, אפשר אישור, אפשר לא, מה שבא לכם. אתם רוצים לקבל התראות על השחמט, אני לא צריך. וזהו, והגענו, אנחנו רואים בעברית. הדברים החשובים, קודם כל להתחיל משחק, אנחנו מעדיפים ב10 דקות, אתם מכירים, בסדר, אתם משחקים נגד כל מיני אנשים בכל העולם, זה הכי חשוב, זה מה שיעלה אתכם בדירוג. בסדר, אתם יכולים לשחק גם נגד המחשב, אבל זה לא, בעיניי לא יעשה לכם כזה טוב. בסדר? זה לא יקדם אתכם. מה שיקדם אתכם זה א', בעיות שחמט לפתור, בסדר? סקירות משחק, חשוב מאוד, אחרי שיש לכם סקירת משחק טובה אחת ביום, אחרי שאתם מסיימים, אתם צריכים להבין מהמחשב אם עשיתם טוב, אם עשיתם רע. בסדר? הוא כותב לכם את הכי גרוע באדום, ואת הכי טוב זה בכחול או בירוק. בסדר? יש לנו פה ללמוד, יש לנו שיעור אחד בשבוע. יש לנו לצפות, יש לנו היום אליפות השחמט, אז אפשר לצפות, זה כבר לא יהיה רלוונטי למחר. בעיות שחמט, אנחנו יכולים, בואו נלחץ על זה בכלל, וזה יביא אותנו כל הדף של הבעיות ונבין. בסדר, אישור. יש לנו גם מרוץ בעיות נגד השעון, יש לנו גם קו חידות, יש לנו חידה יומית, לפתור כל יום, זה מה שיעלה אותנו. בסדר, בעיות שחמט. כל מה שאתם יכולים בחינם, עד שאומר לכם שאי אפשר יותר, תעשו, זה מעולה. בסדר? אז בואו נעשה שחק, בואו נשחק. שחק שחמט מקוון, תראו, אני כבר הגעתי לדירוג 400, אבל זה לא הדירוג שלי, בתכלס אני 350, אני מתחיל מ-400 ואז אני יורד. בסדר? בסדר, אני זה, בואו נתחיל, שחק.
מסכים, בטח, אנחנו משחקים באופן הוגן, כמובן. זה הגינות, הוא מחפש לי יריב. הופה. ואני השחור עכשיו, מחכה לפתיחה שלו. שחקן מהודו, שימו לב. והוא פותח מפה. אני אפתח מפה. תקיף אותו כבר. חולה, אני לוחץ על זה, ואז מתקדם עם הלוח. בסדר? בואו ניתן פה עוד שליטה למרכז. וגם נפתח לתקפה פה. בסדר חברים, כל בעיה אחרת, אתם מוזמנים לדבר איתי. הנה שח, הנה הוא יתקוף אותי פה. בסדר, לא מעניין, בואו ניכנע פה. וכן, ביי להתראות. בסדר? מעולה, אני יכול לעשות פה סקירת משחק. בואו נסתכל אם זה טוב או רע. מה הסדרה בסדר, אתם רואים? זה מבריק, זה המהלך הטוב ביותר שיכולתי לצאת, זה מהלך גדול שהמחשב לא זיהה, אבל אתה הצלחת, הוא יותר טוב מהשיא, מהמהלך הכי טוב שהמחשב יכל לחשב. בסדר, ומבריק זה משהו שבאמת פיצחתי בזכות מהלך שהוא נראה, אני לא יודע, לא יצא לי אף פעם לקבל מבריק האמת. קיצור, זה chess.com, חבר'ה, חייבים. שיהיה לכולם בהצלחה, ונתראה בשיעור הבא.